שלום עדה. שלום לכולם. באיזה ציוד משתמשים במהלך השיעור בנג'י? אנחנו בשיעור בנג'י משתמשים בציוד בנג'י שהוא בנוי משתי דברים: חבל בנג'י אלסטי ורקמות. איך משתמשים בבנג'י? בבנג'י אנחנו משתמשים בצורה כזאת: אנחנו לוקחים את הרקמות ושמים אותן עלינו. בצורה כזאת, ומתחילים לחזק אותה על הגוף. יש לנו רצועות בצד אחד, רצועות בצד שני, רצועות בירכיים, בצד שני ומאחורה. אחרי שאנחנו מחזקים את הרקמה עלינו, אנחנו מתחברים לכבל הבנג'י. אחרי שאנחנו מתחברים, אנחנו מוכנים לעבוד.